תראי איפה הם שמים כלי נגינה. בשירותים שמים את הכלי נגינה שלהם. זה צהל, את מבינה? בטח בגלל מסיבת עיתונאים, הם שמו את כל הכלים, אבל לא בשירותים, אלוהים אדירים. אני בתור מש"קית תחזוקה לשעבר אומרת לך שזה מחדל. אני אומר לך, אני אומר לך, נינה. מה אתה הולך לעשות? בואי נשיר משהו, חיית. יאללה, ניצנים בשירותים. מוכנה? לפעמים כשאני על הפנים, אני חוזר אל החולות של ניצנים, אל רגעים שנעלמו עם השנים, לחברים שלי ההם הישנים, תאלתרי, אני נתקע פרה. אני חוזרת לצבעים ולקולות, אני נזכרת בעיניים הטבעות והגדולות. ומי בכלל בחר את החולצה לשי? עזבי אותי אחותי, היא פוטרה, היא בהוואי. הייתם ילדים וזה היה נחמד. אני ושירי וגב סוהר קטנטן. הייתם ילדים וזה היה מזמן. אני ושירי וגב סוהר קטנטן. הפעם הראשונה היה ממש מוצלח. היה קהל ענק, ואמא שלי היה מנחה תותח. ואיך בדון קיחוטה הקהל רקד. נשמע לך, בחירת השיר הייתה שגויה בדיעבד. היינו ילדים וזה היה נחמד. אני ושירי וגם סוהר קטנטן. ידי וזה היה מזמן. אני ושירי וגם סוהר קטן. בואי נצא עם זה להופעות! איזה כיף היה, סניר. יאללה, בואי נלך לפני שהוא נסתיר לכתוב איזה התקף לב. בואי נצא למסיבת עיתונאים, הוא יבוא איזה התקף סניר יבוא עליו, בואי.